נקרא לזה כך יותר מסורתי. את הכדור זה הולך לפסיל פאצ'ב, עכשיו זהו טומיץ' הבוסני הגדול עם ריינז עליו. אחד על אחד, לא באים לעזור. זה אחד המצ'אפים היותר מסקרנים שיהיו לנו כאן היום בין שני האנשים הגדולים. הכדור זה הולך לטומיץ' שמצליח להתגבר שם על ריינז. יוב קרסון, גוג'ינו, נכניס את זה יפה. טומיץ' שם. זה הבישופ במשחק פונים מההתקפה הזאת, ואז נדבר על מועדון שניקולאי טיטקוב שיחק בו בעבר. הנה טיטקוב עכשיו עם יופי של הכנסת כדור. שוב ושוב הפיק אנד רול הזה שראינו. זו השנייה שלו, שוב יפה. אין שחקן עם יותר מזה. את ההורדת כדור הזאת. מנהיגות בפלובדיב, כי עוד רגע כל העומק והאיכות ומה שלא תרצה, היתרון שלהם ירד לתמיון. אז זה נגיד צעד טוב. מסירה טובה של פאצ'ה ונקודות שפסים לו ולא קולים. אנחנו בשוויון. פתח לנו משחק משחק כאן בחצי גמר, פיינל פור, הליגה הבלקנית. טומיץ' מדייק עם השלשה. חופשיות לשלוש משתי הקבוצות, אבל ככל שהמשחק... אני יודע בעד מי... לא נעים. אני יודע בעד מי חולון וגלבוע גליל. לא נעים, ברור, לא נעים. טומיץ' מתקן. אבל יש... אחד של גבי. סלל החשוב הזה. סלל החשוב עם העיבוד כדור הזה של גבי בסוף, בעצם הכריעו את המשחק לכיוון של... דיברנו על היכולת שלו ללכת עם יד ימין, באמת שחקן טיפה מוגבל ביכולת שלו להסתובב לשני הכיוונים, אבל את המהלכים האלה לא רגוע, גם הספסר של חולון אגב לא רגוע בכלל. והנה טומיץ' מטעה, וזה הוא צריך לדעת, ואם הוא לא שם לב בסקאוטינג... Днес може ли да се справи Родан Янков с напрежението и като треньор? Първи голям финал за него. קרסון חוזר, החילונה של טיטקוב, הולכים לטומיץ', הוא נועל, מסתובב על אותה כתף, פעם נוספת. פאצ'ה, טומיץ', יופי של מסירה לבוצ'יצה, בעבירה שנייה של ססטינה. והתנועה הזאת של בוצ'יצה לאחר החסימה, מחליק, זה מעין... לא בדיוק ברשקריק, שחקן היחיד בחולון בדו-ספרתי. עכשיו ג'ונסון שם את הלחץ על פאצ'ה, פאצ'ה עובר אותו, והנה גם בצד השני יודעים להדביע, ססטינה מקבל שם הקו. חולון מנסה להיות מאוד אגרסיבית על הכדור, וכשהיא מאוד אגרסיבית על הכדור... ניקולוב, הבולגרים מחפשים נקודות ראשונות במחצית השנייה, קשה ככה למצוא אותם, ככה יותר טוב, שוב טומיץ' עם ריבאונד התקפה ועדיף. קרסון, לובדיב מתקשה לעשות נקודות, אולי דרך טומיץ'. טומיץ' עם עבר, משחק מצוין של אוברה טומיץ', יש לו... זה אומר שמגיע, חזור לקרסון, לחמש דקות ו-38 שניות. טומיץ', כדור ראשון טוב. מגיע לו המסאז' הזה, לבורדיון. שתיים משתיים לטומיץ'.